היי, אני לנה מיינארט, ואם אנחנו לא בורחים מהדנג'ן הזה, אז אנחנו בבעיה. כי רוב הסיכויים שאנחנו נמות. וזה לא בתוכניות שלי. אז מה כדאי לנו לעשות? טוב, נתחיל מהכי אובייס, נפתח לו את הרצפה, כן? לא נראה לי שזה רעיון טוב. כן, הייתה לי תחושה שהוא יישרף. אוקיי, אין בעיה. יש פה רק שתי אופציות, אז קודם כל נשחרר את האבן הענקית הזאת. מצוין! הסתכלו, היא קיפתה את האש. כי בעצם נפלה עליה וחסמה אותה. טוב, אז צא מהתא שלך, כל כבוד לך, ונדמה לי שברחנו, ולא סתם ברחנו. גם מצאנו תיבה עם זהב. וואלה, אז הוצאנו מבית הסוהר הזה לא מעט כסף. אז חזרנו לאדמה שלנו, אחרי ששנים רבות לא היינו פה. ועכשיו אנחנו צריכים לכבוש חזרה את הבית שלנו. מלך אדוארד השאיר לך הרבה אוצרות, אבל כדי למצוא אותם, אתה צריך לפתור חידות. כן, ככה זה עובד בחיים אמיתיים. טוב, אז איפה האוצרות שלי? רוב הסיכויים שאחד מהם נמצא בדיוק כאן. אוקיי. סתכלו, רואים שיש פה איזה גבר שנראה לא ממש חברותי, ויש לו גם מעלית. מגניב. אז מה נעשה איתך? מה אנחנו יכולים לעשות כדי שלא תהרוג אותי? 100% לא לפתוח את הדלת שלי. כי אם אני פותחת אותה, אני פשוט נופלת לתהום. וזה לא ממש בריא, אתם יודעים. סתכלו, וזה בעצם מים ולווה? פשוט לווה, אוקיי. אז קיבלנו אבן. כלומר, זאת אומרת שעכשיו אנחנו לא ניפול בתהום. נכון. אבל הגבר הזה עדיין רצה לנסות את האקס שלו. טוב, אז יש לנו גם ארגז שאנחנו יכולים לסרוק אותו על הקוצים. בסדר, זה אומר שהם עכשיו לא הולכים להרוג אותי. וגם נדמה לי שבאמצעות האבן הזאת אני יכולה להרוג את הזאב הזה, ומי אתה בכלל? לא, זה מינוטאורוס. טוב, אז בואו נהרוג את השור. איך אנחנו הורגים אותו? איך אנחנו הורגים אותו? לא. תקשיבו, זה לא עבד. זה לא עבד. אין בעיה, אז ננסה שוב. פותחים את הארגז, מכסים את הקוצים, פותחים את האבן ומפילים אותה, כן, הפלתי אותה בתהום. לא הספקתי להוציא את הגג. טוב, תירגע, תפסיק לעלות ולרדת. עכשיו תראה את האסטרטגיה שלי. עכשיו שוב פעם נשחרר את האבן וגם נפתח לו את הגג ו... הופה, כן, ידעתי שעכשיו אני הולכת להרוג אותו, מצוין. אז נשאר לנו רק להפוך לבה לאבן ולצאת מהתא שלנו. יופי, אוקיי, עוברים, רק אל תיפול. הנה, מצאנו את האוצר השני. אבל הסתכלו, זה לא כסף, זה משאבים אחרים. אוקיי, נבדוק אחר כך מה זה אומר, כלומר, על מה אנחנו נוכל לבזבז אותם, ווואלה. כבשנו את הכניסה לעיר. והיא אמרה שלמלך שלנו, למלך אדוארד, יש צבא ענק והוא אמור לעזור לנו לבנות את העיר מחדש. אוקיי, זה חדשות טובות. טוב, אבל לפני שאנחנו הולכים לבנות את העיר, בואו נבדוק מה עוד יש לנו במשחק. קווסטים. אז אנחנו צריכים לשדרג חווה ללבל אחד. אין לנו חווה עדיין. לשדרג גם טברנה ומחסן. הבנתי. ובשביל זה אנחנו צריכים חיטה ועצים. אגב, יש לי אותם. יש לי את כל מה שצריך. אבל הסתכלו, הכל עדיין בעננים. אז אולי כדאי לנו לפתוח את העיר שלב אחרי שלב? וזה אני עומד ושואל את עצמי מה אני עושה כאן. רוב הסיכויים שכן. אוקיי, אז אני בינתיים בלבל אחד. וכמו שאתם רואים, אין לי בגדים, אין לי שום דבר. אין לי סקילים, אין לי ציוד. אז אוקיי, בסדר, רק התחלנו בדרך שלנו. אז בואו נקרא את הצורה לעוד כמה שורים. נקבל עוד יותר משאבים, ואז נוכל להמשיך להתפתח. אז בפעם שעברה הרגתי אותך באבן, ועכשיו רוב הסיכויים שיקרה אותו הדבר. נכון, מצוין. ומה קורה אם לוחצים על המשולש? אוקיי. השרשרת הזאת מתחילה לזוז, או יותר נכון, המקל הזה על השרשרת מתחיל לזוז. אני לא יכולה להחזיר אותו. טוב, בסדר. ומה אם אני פותחת את הדלת? כן, הייתה לי תחושה כזאת. אז איזה באסה. לא בנינו את העיר, כי נהרגתי. טוב, לא נורא, נתחיל מחדש. אז בואו נהרוג את השור. יאללה, ביי. מקווה שתהנה בעולם של אחר המוות. וסתכלו, הכי מגניב שאנחנו יכולים גם לעצור את העמוד הזה. אז אוקיי, נשים אותו כאן באמצע. זאת אומרת שעכשיו אני לא הולכת ליפול ישר על הקוצים. הנה. הכל בסדר? מצוין! אז הוא קפץ למטה, הוא תפס את האוצר שלו, וקיבלנו מלא חיטה. נפלא. סתכלו, העיר שלנו כבר יותר דומה לעיר. אז יש פה גם נפחייה, גם שגרירות. מזרקות, בית חולים, ואפילו צריפים. מהמם.
אז בואו ננזל לשדרג את אחד המבנים האלו. אז אוקיי, עוברים לטברנה. כנראה שלפני שאני משדרגת אותה, אני צריכה לפתוח אותה במפה, או יותר נכון בעיר שלנו. סבבה, אנחנו מומחים בזה, אז יש לנו כאן לבה, ואם אני פותחת את הברזל, היא פשוט נשפכת למטה. וכנראה שזה לא ממש עוזר לנו. תסתכלו, אפשר גם להזיז את הגשר הזה. למעלה יש לנו גם את הגשר השני, חבל. סבבה. אז מתחילים שוב, והפעם נעשה הכל לפי הסדר. אז אני בטוחה ב-100% שאם אני פותחת את הגשר התחתון הזה, ואחרי זה משחררת את הלבה, כן, הייתה לי תחושה כזאת. ידעתי שהמרק הזה הולך לשרוף אותו. אבל אם עכשיו אני פותחת את הדלת, אני פשוט נופלת בתהום. אז אוקיי, מחזירים את הגשר, ועכשיו קופצים למטה. מצוין! נו, לאן אתה רץ? מה יש לך? מה קורה? נראה לי שהוא נתקע בקיר. טוב, מה, ניקח את החבל. קח אותו ובואו נעלה למעלה, מה אתה מטומטם תגיד לי? אתה לא רואה את הקוצים? אתה לא יכול לעצור כאילו? תקשיבו, כנראה שהחייל שלנו הוא לא הגבר הכי חכם בעולם. טוב, זה לא אומר שאנחנו לא חייבים להציל לו את החיים. אז פותחים את הלבה, שורפים את השור, מצוין. עכשיו משחררים את החבל ושוב פעם מזמינים את החבר שלנו לקפוץ למטה. הבנתי מה צריך לעשות, יש לנו פה עוד גשר, לא, נו, הוא לא מגיב. עכשיו בלי שטויות, הנה. הגשר הראשון, שורפים אותו בלבה, זהו, נהרגת, מצוין. עכשיו, תקפוץ למטה, תקפוץ למטה, לא! עכשיו הוא נשרף, הבנתי. היינו צריכים לחכות עד שיגמר האש הזאת. אז אוקיי, אחד, שתיים, נשרפת עוד לא נשרפת, עכשיו כן נשרפת. עכשיו אתה קופץ למטה, נפלא. פותחים לו את הגשר העליון, כלומר, מכסים לו את הקוצים. נותנים לו את החבל, הנה, קח אותו, קח אותו, כל כבוד לך! ותפסנו את האוצר. ומה יש לנו כאן? וואלה, גם עצים וגם חיטה. ועכשיו אנחנו נוכל לשדרג את הטברנה, נכון? תסתכלו, קיבלנו 25 נקודות של סטמינה. תודה רבה. אבל הטברנה עדיין בלבל 1. אז איך אנחנו עושים לאפגרייד? טברנה זה המקום הכי נפלא כדי לגייס אלופים. אבל בשביל זה אתם צריכים לבל 3. בסדר, הבנתי שאני צריכה לשדרג אותה. אבל איך עושים את זה? כי גם כמו שאתם רואים בקווסטים, אנחנו גם עומדים על הלבל הראשון. אז אולי יש מצב שאנחנו קודם כל צריכים לסיים את המיין קווסט, כלומר המשימה הראשית, ולשדרג את החווה? נדמה לי שהיינו פה, לא? או שעוד לא ראינו את הדאנג'ן הזה. טוב, אז יש לנו מעלית, יש לנו דלת, יש לנו את המחיצה הזאת מלמעלה, שאנחנו כן יכולים להוציא אותה, השאלה למה? והדלת הזאת מלמטה בעצם מכסה את הנחשים. אוקיי, עכשיו הם לא יוכלו לשרוף אותי. בסדר, אז תקפוץ למטה, תקפוץ על המעלית! טוב שהוצאנו את הגשר! ראיתם? האבן הזאת רצה להפוך אותי לפנקייק, אבל היא לא הצליחה. ואני כן הצלחתי לברוח, וגם למצוא לא מעט אוצרות. אבל אין לי פה חווה. או, הבנתי, עכשיו יש. ונדמה לי שסיימנו עם אחד הקווסטים, נכון? יש לי את החווה, אז תנו לי את המשאבים. וכל הצד הימני עדיין בעננים. אז אין לנו שמץ של מושג מה נמצא כאן. ומה יהיה הקווסט הבא? סתכלו. אנחנו מצאנו ארטיפקט. אז לך לשם ותביא אותו. אז בואו נלך לשם ונביא אותו. יאללה, הולכים. אומייגאד, אומייגאד, זה כבר נראה הרבה יותר רציני. אז מה אנחנו צריכים לעשות? הסתכלו, אם אני פותחת את הדלת שלי, הדרקון הזה הולך פשוט לשרוף אותי. וזה לא בתוכניות שלי, אני לא רוצה להפוך לפרגית על האש. אם אני פשוט יורדת למטה, הוויקינגים האלו 100% ירצו להרוג אותי. אבל לא סתם יש לי את הקן, לא סתם יש לי את הדלתות האלו. אז תסתכלו, עצרנו את אחד מהם, עכשיו עצרנו גם את השני. ובעצם הדבר היחידי שנשאר לנו לעשות זה לא להישרף. זה לא להישרף, לא להישרף אמרתי. לא, אל תיפול לתהום רק! נכון, היה פה גם את הגשר הזה. לא ראיתי אותו בהתחלה. טוב, אז אנחנו יודעים מהי האסטרטגיה. אז חסמנו את הראשון, חסמנו את השני. עכשיו יורדים למטה, יורדים למטה. כן, לא נשרפים, לא נשרפים, הכל בסדר. לא, לא, לא. אל תיכנס לאש, נו, למה עשית את זה? ותקשיבו, למה הוא כזה מטומטם? למה הוא לא עוצר אפילו לרגע כשהוא רואה להבה? זה לא הגיוני. טוב, אז סגרנו את שני אלה, ועכשיו זה הזמן לצאת, כן, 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 כל הכבוד לך, טוב, פתחתי לך את הגשר, פתחתי לך את הגשר, ולא! אז מה צריך לעשות כדי שהוא יעבור? כלומר, מתי אני צריכה לפתוח לו את הדלת? יאללה, ננסה עכשיו.
ננסה לעבור עכשיו, ואני מאוד מקווה שהוא לא ימות. לא, הוא כן ימות, הוא כן ימות. לא, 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 הכל בסדר, הנה, עברנו! מצאנו את האוצר, תפסנו אותו! אז גייסנו גם חיילים, גם משאבים אחרים. מגניב! ומתי אני מגיעה ללבל השני? כמה עוד אקספיריאנס אנחנו צריכים לקבל? לא רשום לי כאן. אז יש משהו שאני יכולה לשדרג כשאני בלבל הראשון? כן. בעצם את הצריפים. אז אוקיי, פתחנו אותם. מגניב. מה עוד? בית חולים? לא. אני צריכה להיות בלבל השישי, ורק אז אני אוכל לפתוח אותו, הבנתי. אז זה לא הלבל שלי, זה הלבל של קיפ. של המצודה? טוב, משדרגים אותה. ועכשיו סתכלו, היא ממליצה לי לבנות אקדמיה כדי לפתח מדע. אז איפה האקדמיה שלנו? יאללה, בואו נתחיל במחקר. אז עכשיו היא ממליצה לי לפתח בנאים, כדי שנוכל לבנות את העיר יותר מהר. יאללה, בנאים היקרים, ברוכים הבאים על העיר שלנו. אז עכשיו אנחנו צריכים לגייס יותר עובדים כדי שהם יבנו את העיר. אבל נעשה את זה בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.